ביטקוין לכסף הרגיל. אוקיי? מעניין? כן. אז קצת רקע על עצמי, אחרי זה נדבר על בסיס הכסף בשקלים, אבל המכניקה הזהה לדולרים או יורואים, נדבר על המכניקה הבסיסית, נדבר על פעולות הבנק המרכזי, נדבר על ביטקוין וקריפטו מטבעות אחרים, ובסוף יש לנו דעה שלי ודיון על מהו מונופול טבעי ומהו מונופול לא טבעי בכסף ובפול. אוקיי? ואז נוכל לדבר. עכשיו נציין שכאן זה דעה ודיון, זה לא עובדה. עד כאן זה רק עובדות, זה המכניקה של הדברים. אוקיי, הסקאלה שלי, תואר ראשון, כלכלה בניהול אוניברסיטת תל אביב, תואר שני, MBA, אוניברסיטת שיקגו בביזנס סקול, דוקטורט בלימוד בכלכלה, אוניברסיטת שיקגו, גם כן בביזנס סקול ובמחלקה לכלכלה. תעסוקה, הייתי עובד של UBS, בנק שוויצרי גדול, ענק אפילו. הייתי עובד של היושב ראש, פגשתי אותו במהלך הדוקטורט שלי, הוא היה פרופסור אורח, והוא הזמין אותי לשוויץ לעבוד בשבילו. לפני בערך שנה עזבתי את הבנק, והתחלתי קרן השקעות משלי, אני יכול לתלוש, ולקרוא קצת על הדברים. זה הרצאה אחרת, שלמה, על מה אני עושה בקרן. אולי פעם הבאה. יש גם באינטרנט, דרך אגב, וידאוים שלי מדבר על הקרן והנכסים שאני משקיע. באוניברסיטת ציריך אני מרצה מן החוץ, סוג של תחביב. וכמה אתה? לא בטוח שזה רלוונטי, אולי אחרי השיעור. זה לא עכשיו. אחרי השיעור. לא, זה לא עכשיו. תודה. בסיס הכסף, מה זה כסף? שאני שולח 10,000 שקל מהחשבון שלי לחשבון של אופר, איך העולם יודע שלי יש עכשיו 10,000 שקל פחות ולא 10,000 שקל יותר? למה לא פשוט זיקיתי אותו ב-10,000 שקל ולא החסרתי את ה-10,000 שקל מהחשבון שלי? מה המערכת שגורמת לקרדיט ודביט להיות כל הזמן בבלנס? אף אחד לא חשב על זה, אנשים מדמיינים שהכסף יוצא מהחשבון שלי, מטייל, מעובד במערכת הבנקאית בדרך קסם, ובגלל זה זה עולה כסף ולוקח זמן, ומגיע לחשבון שלו. אבל האמת היא שהכסף לא עוזב את המאגר נתונים שבו הוא נמצא כל הזמן, בבנק המרכזי שנקרא בנק ישראל. אוקיי? בואו נגיע לזה. הגדרות, בסיס הכסף, או M0, M0, היא כמות הכסף שנוצרה על ידי הבנק המרכזי. אוקיי? בסיס הכסף יש לו הגדרה, זה פקדונות הבנקים המסחריים. הבנקים המסחריים זה לאומי, פועלים, מזרח טפחות, דיסקונט ופיבי. הפקדונות שלהם בבנק המרכזי, אוקיי? את המינוי של בנק לאומי, כמו שלך יש חשבון בבנק לאומי, ללאומי יש חשבון בבנק ישראל. ועוד כמות המטבעות והשלמות של המחזור, כמו שיש לנו בכיס. שני הדברים שקולים, אוקיי? זה המאזן. עכשיו, אני מניח שאתם יודעים מה זה נכס, ומה זה התחייבות, ומה זה הון עצמי, שכאן אני מניח הוא אפס. אוקיי? זה הנחת בסיס בהרצאה הזו, שאתם יודעים מה זה התחייבות ומה זה נכס, ושהתחייבות פלוס הון עצמי שווה לנכסים. אז לדוגמה, בנק המרכזי, יש לו 90 שקלים התחייבויות, שהוא חייב לבנקים המסחריים. וזה, באופן דומה, זה נכס של הבנקים המסחריים, שהם הפקידו את זה בבנק המרכזי. ועוד 10 שקלים של שטרות ומטבעות במחזור, שזה בחשבונאית גם כן התחייבות של הבנק המרכזי, שהוא חייב את זה למי שיש לו את זה ביד. אוקיי? זה התחייבות מנוונת, מה שנקרא. בואו לא נכנס לזה, שאי אפשר, הוא לא משלם אותה במשהו אחר. אם אתה מביא שטר, נגיד, בלוי לבנק המרכזי, הוא הרי חייב לך את הסכום הזה, אז הוא יחזיר לך בשטר חדש. זה התנוונות, זה התחייבות מנוונת. ואם הכסף הזה, שהוא לווה, בלי מרכאות, הוא לווה בפועל מהציבור, יש לו את היכולת הזאת ללוות מהציבור כסף גם בלי לבקש רשות,
וזה מהמכניקה הבסיסית של מה זה כסף, אני מקווה שזה יצא ככה טבעי מהטבלאות האלה, הוא הולך וקונה ניירות ערך, בעיקר אג"ח ממשלה של ממשלת ישראל. אוקיי? מצד אחד הוא לווה את הכסף מהציבור, מצד שני הוא מלווה את הכסף לממשלה. עכשיו, אני פותח את הסעיף הזה, אומר לכם איך זה נראה לדוגמה, דוגמה הבסיסית, כן? זה ה-90 של הפיקדונות הבית המסחריים בסך הכל, הבריאות. בוא נאמר שזה מתחלק ככה פחות או יותר בין הבנקים המסחריים. כאשר כל בנק מסחרי, גם בנק לאומי לדוגמה, לוקח פיקדונות מהלקוחות, אני ועופר ואתה ואתה, ואנחנו מפקידים את הכסף שלנו בבנק לאומי, ובנק לאומי הולך ושומר אחד לאחד בדוגמה הזאת, זו דוגמה, שוב, זו דוגמה בסיסית יותר, בפועל הם עושים יותר מרק לשמור את הכסף שלנו בבנק המרכזי. אבל בדוגמה בסיסית שבו הבנק המסחרי משמש רק כבנק לעסקאות, או בוא נאמר שהפקדונות שלנו מגובים אחד לאחד בפקדונות של הבנק המסחרי בבנק ישראל, בדוגמה הזו. אז ככה זה נראה. 15 ממני, 57 מאופר, 3 ממך, וסך הכל 25 שקלים שבנק לאומי חייב לנו, הוא הולך ומפקיד את זה בבנק ישראל, ובנק ישראל חייב את זה לבנק לאומי. עריכה את הפסקים כן. שאני מדי פעם אגיד להם איזה משפט שיקשור את זה למה שלמדנו, כן. או שזה הפריע לך? אנחנו קראנו להפקדות של הבנקים המסחרים בבנק ישראל בתור הרזרבה. זוכרים שדיברנו על רזרבה? בשיעור טענו בצורה יותר פשוטה, ואמרנו שבנק לאומי משאיר אצלו בכספות רזרבה. מה שאביחי מסביר שהוא לא באמת משאיר את זה בכספות, הוא מעביר את זה לבנק המרכזי, אבל מבחינתכם זה הרזרבה של הבנק המסחרי. ובנוסף, אביחי יסביר דברים כנראה יותר לעומק ממה שאנחנו אמרנו, כי זה תחום העיסוק שלו. אל תלחצו, מה שמחייב זה מה שלמדנו במהלך השנה. אני כן אצא בחלק של הביטקוין, שעליו לא דיברנו בכלל, ששם אתם תהיו מאוד מאוד קשובים ותשאלו שאלות אם תרצו, כי אני לא אחזור לנושא הביטקוין. תודה. אז בואו נחבר את זה ישר. אנחנו מדברים על הבנק המסחרי, אוקיי? שהבנק המרכזי בישראל, הבנק בישראל, הבנק המרכזי בישראל, אנפיק. מישהו יש לו ניחוש? סומכים את כל הכסף שיש. השטרות כאילו? 110 מיליארד שקלים. זה מה שנקרא הר השקלים. 110 מיליארד שקלים. אתם לוקחים את זה כמובן מאליו, שאתם קוראים בקפיטריה, ב-10 שקלים לקנות מה ש... 10 שקלים לוקחים, ולא שאלתם את עצמכם אף פעם כמה שקלים יש במשק. איכשהו לקחתם את זה כמובן מאליו, ששרה שקלים קונים מה שהם קונים, לא שאלתם אף פעם כמה יש, יש 110 מיליארד. אוקיי? זה צורה אחת למדוד את כמות הכסף. M0, שזו הגדרה מאוד ספציפית. זה בסיס הכסף או כמות הכסף? זה בסיס הכסף. אוקיי? זה שטרות ומטבעות במחזור, ועוד פקדונות הרבה ושם של הבנקים המסחריים בבנק ישראל. כן, אצלנו זה נקרא רזרבה. 75 מיליון, זה ה... 75 מיליארד, זה ה... מבץ, נכון? זה המבץ. כן. זה המבץ, כן. יש יותר מזומן מאוש? כרגע, כן. בבנקים, בפדרל ריזרב זה הפוך לגמרי, המשבר הזה ממש כזה קטן. זה לא בהכרח אומר שום דבר. בפועל, הבנקים מחזיקים רק כ-10% מהפקדונות של הלקוחות שלהם כפיקדון בבנק המרכזי. כאשר את שאר הכסף הם מלווים בריבית ללקוחות אחרים. אוקיי? אז אם יש לכם סך הכל בערך 250 פקדונות מלקוחות, הוספתי כאן 0.00, אז רק בערך 10% בנק לאומי ישמור כפיקדון בבנק ישראל, ואת שאר הכסף שיש לו כמקורות להלוות, הוא ילווה את זה לחברות ומשקי הבית בריבית. ועל זה הוא ירוויח ריבית של 2.5% ועל זה הוא ישלם ריבית של 0.5%
הוא מחויב להעביר את ה-10% לבנק? כן, יש לו מגבלה שהוא צריך בערך כ-10% מהפקדונות לשמור בבנק ישראל. זה מה שנקרא יחס רזרבה, לא? זה יחס הרזרבה, כן. יחס הרזרבה זה במבחן, נכון עכשיו? כן. בפועל, הבנקים לובים כסף נוסף מהציבור, לא רק הפקדונות שיש לנו, דרך הנפקת האג"ח, שזה דרך אחרת ללוות כסף, כאשר פחות מ-5% זה ההון העצמי של הבנק, שזה בבעלות בעלי המניות. אוקיי? כאן אני קצת מסבך את הדברים, מביא אותם לזלזול למצב היותר מציאותי של המאזן של הבנקים, וכאן יש את ההבדל בין יחס הרזרבה ליחס הלימות ההון. אוקיי, יחס הלימות ההון זה במבחן? לא הזכרנו אפילו. לא מושג שאנחנו מכירים. אוקיי. אז בלי לקרוא לזה משהו, בלי לקרוא לזה באף שם, שימו לב, נגיד פקדונות מלקוחות זה בערך 250 מיליארד שקל במאזן של בנק לאומי, זה פחות כדי בפועל. אג"ח שבנק לאומי הנפיק ולווה מהציבור בריבית קצת יותר גבוהה מהפקדונות, בערך 200 מיליארד שקלים, מאשר 50 זה ההון העצמי, שארית ערך הנכסים פחות ערך ההתחייבויות. אוקיי? אם היינו מחסלים את הבנק, זה פחות או יותר מה שהיה נשאר לבעלי המניות. אפשר לחזור אותך לשאלות? כן. האג"ח, אם אפשר להתעכב על זה, ממה שאני הבנתי, בדרך כלל מי שמנפיק את האג"ח זה הבנק המרכזי. זה לא הבנקים. זה לא אג"ח ממשלה, זה אג"ח של בנק לאומי. זה כאילו כמו לקנות מניות שלו, כאילו? זה המניות. המניות, אם תחתוך את המפיקה הזאת, הלכת כמו קטנות, ותפיק את זה בבורסה, זה המניות של בנק לאומי, וזה אג"ח של בנק לאומי, שאתה גם יכול לקנות אותו בבורסה, אבל זה נכס אחר, זה לא המניות, זה האג"ח. אני רק אגיד, גם אג"ח זה נייר ערך, אבל מניה זה נייר ערך שמייצג בעלות, ואג"ח זה נייר ערך שמייצג עסקה כלכלית מסוג של הלוואה, נכון? כן. באותה מידה שאתה עושה עם מה שלמדנו עם המדינה, אז אתה יכול, אז זה אותו עסקה שקורית מול הבנק. אותו סוג עסקה. אותו סוג עסקה. כן. נכון. סליחה. אני חושב שזה מקורות לבנק לאומי יש בערך 500, ורק 25% הוא שומר לבנק ישראל, שזה בערך 10% מהפקדונות, זה יחס הרזרבה, ואת השאר הוא רשאי להלוות לחברות ממשקי הבית, כאשר בערך, כמה זה יוצא פה? 10% זה אמור להיות 5%. זה אמור להיות 5% בערך מהנכסים. ההון עצמי הוא בערך 5% מערך הנכסים. זה יחס הלימות ההון. ננסו לחשוב על זה, אם נגיד פה יש הפסדים, אבל הבנק עדיין חייב לשלם את כל מה שהוא חייב, אז ההון העצמי יכול להגיע לאפס. בגלל זה הרגולטור מצא לנכון לשים גם מגבלה על מינימום הון עצמי יחסית לגודל הנכסים. שיהיה לו מה להחזיר במידה. שיהיה לו מה להחזיר. אביחי, והון עצמי זה מה שנקרא בלאז נוסטרו, או שזה לא אותו דבר? לא. לא אותו דבר. נוסטרו זה חשבון נוסף פה. שהבנק משחק בכסף של עצמו ב-securities, בניירות ערך, לעומת להלוות את הכסף. אבל זה גם כן נוסטרו, זה כסף של הבנק. אוקיי? שאלות עד פה? טוב, בואו נדבר על ההעברות. כאן צריך. הירוק יותר טוב, רק שאתם. הירוק הכי טוב. בסיס הכסף לא עוזב לעולם את צד ההתחייבויות של המאזן של הבנק המרכזי. אוקיי? מה שהראיתי לכם שם? בעלות על כמות הכסף הקיימת. הכסף לא באמת זז, רק הבעלות, השם ליד הרישום החשבונאי משתנה.
הכסף עצמו לא זז. אז בוא נעשה לדוגמה העברה בין לקוחות של בנקים מסחריים שונים. נשים פה את לקוח אחד, 50, 50 הלוואות, בנק ישראל, פועלים זה לקוח אחר, נגיד שבשני הבנקים יש רק לקוח אחד, כל אחד, לקוח מספר 2, 50 יש בבנק ישראל. ללאומי יש לקוח אחד שהפקיד אצלו 50, בנק לאומי את ה-50 האלה הפקיד בבנק ישראל, אותו דבר פועלים, לקוח מספר 2 הפקיד אצל בנק פועלים 50, ובנק פועלים לקח את ה-50 האלה והפקיד אותם בבנק ישראל. עכשיו, אם לקוח אחד משלם 5 שקלים ללקוח 2 עבור איזשהו שירות, כן? אז איך ייראה המצב? יהיה בו זמנית כאן מינוס 5, כאן פלוס 5, וכאן בנק לאומי יעביר 5 שקלים לבנק הפועלים, שלום, סליחה על ההפרעה. מה שוב? מי עוד לא עשה היום? עשינו. עשיתם כולכם? כן. תודה. שכמות הכסף בבנק ישראל לא השתנתה, כל מה שהשתנה זה השב לידה, סך הכל 100 שהיה לפני ושנשאר אחרי, וכל מה שהשתנה זה שבנק לאומי עשה דביט, החסיר 5 שקלים מהחשבון, בנק לאומי העביר 5 שקלים בחשבון של בנק ישראל והחשבון שלו לחשבון של בנק פועלים, אבל סך הכל לא משתנה. נכון. סך הכל אף פעם לא משתנה. אבל אם מעבירים לך את הכסף לחוקי, יפה. גם לא משתנה, בואי נעשה את זה. עסקת מטח. דרך כלל דברים הלא אינטואיטיביים, שיש לאנשים כבר על ההתחלה, שהם חושבים, אבל רגע, מה אם אני קונה את תמורת השקלים שלי? דולרים. זה בטח משנה את כמות הכסף. פתאום יש יותר דולרים, והתשובה היא לא. כמות, אם אני קונה עכשיו דולרים בשקלים שלי, כמות השקלים נשארת אותו דבר, וכמות הדולרים נשארת אותו דבר. רק השם משתנה. בבנק המרכזי בארצות הברית, מהשם של הבנק האמריקאי שהלקוח שמשתמש בו, שאני העברתי לו שקלים, זה עובר משמו על שמי, ואותו דבר, השקלים עוברים משמי על שמו. יש את הפעולה הזאת קודם דרך הבנקים שלנו. נכון. זה לא היה. אני רוצה לשאול את זה, ואז יהיה יותר ברור. אני מוסיף כאן. כאן בנק ישראל וכאן פדרל ריזרב. נגיד שיש רק בנק אחד, סיטי בנק, ולא יש 100 דולר עם פיקדון, ולפדרל ריזרב יש 100. אגב, ממשלה ארצות הברית כנכסים, ולסיטי יש רק לקוח אחד שיש לו פיקדון של 100 דולרים, וסיטי מפקיד את כל ה-100 דולרים אחד לאחד, זה בנק מלובן כזה, שהוא מפקיד את כל הפיקדונות של הלקוחות כפיקדון בפדרל ריזרב. ואותו דבר, בנק ישראל, יש לו 100 שקלים מבנק לאומי, 100 שקלים אג"ח ממשלת ישראל, ולאומי יש לו רק לקוח אחד, לקוח מספר 2, זה אני, שהפקדתי אצלו 100, ואת הנה האלה הוא הלך להפקיד בבנק ישראל. ועכשיו אנחנו עושים העברה של 2.5 של 10 שקלים תמורת 2.5 דולרים. אוקיי? אז איך זה ייראה? לקוח
אחד יצטרך לפתוח חשבון באיזשהו בנק ישראלי, אוקיי? הלקוח אחד האמריקאי יפתח חשבון בנק בינלאומי, ואני אעביר לו 10 שקלים, אוקיי? זה היה ב-90, אוקיי? וזה יוצר גם חשבונות בין הבנקים, יוצר גם חשבונות בין הבנקים. זה פחות 2.5 דולר. כן, בדיוק ככה. 97.5. כאן לקוח 1, 2.5. אז איך זה שאפשר בארץ לעשות חשבונות מט"ח? יפה, שאלה מצוינת. זה מה שנקרא דרך correspondent bank. איך זה עובד? איך זה עובד? מה זה מט"ח? איך יכול להיות שבנק לאומי נותן לך לפתוח חשבון דולרים? איך בכלל זה יכול להיות? התשובה היא שלבנק לאומי יש חשבון בבנק אמריקאי. ואז הוא מעביר מהחשבון שלו לחשבון שלי, בבנק לאומי? כן. אם אתה עכשיו משוויץ, מקווה שהמשכורת בפרנקים, ואתה רוצה את הפרנק הזה להעביר לארץ, לחשבון פרנק שפתחת בארץ. אז הפרנקים האלה לא יצאו אף פעם מהבנק המרכזי של שוויץ. יצאו מבנק שלאומי לצורך העניין שאתה אצלו, שהוא נמצא בשוויץ? לא, זה יהיה רשום בעלות. לא, זה יהיה רשום בעלות. אוקיי. נעשה פה correspondent bank. בזמן שאביחי רושם, אני אגיד אם אני בכל, ואביחי יאשר לי אם הבנתי. המטרה של אביחי כרגע היא להראות שיש המון המון רישומים, אבל שכסף פיזית לא זז. נכון. זו המטרה. זו השורה התחתונה שצריך להבין מפה. ולהבין את המכניקה. שם של מי שמחזיק אותו משתנים? שמות משתנים, סכומים מסתנים משתנים, אבל משהו פיזי אף פעם לא זז, הכל רק הרישומים משתנים, אבל שום כסף לא יוצא משום בנק, זה המטרה. אז בעצם כשהעבירו לי משהו וזה גדל ברישומים של הבנק שלי, כביכול יש לי יותר, אבל אין לי באמת יותר שטרות. אבל זה אומר שלמישהו אחר יש פחות. אני חושב שתעצרו ותרכזו ולא תנסו לנחש ולא לשאול אחד את השני, אלא פשוט תנו לי דקה, תסתכלו. נגיד, אתה, יש לך חשבון דולרי בלאומי. אתה רוצה עכשיו להבין איך יכול להיות שבנק לאומי מאפשר לך להפקיד דולרים אצלו, אבל לא בנק המחיקה. אז אתה לקוח אחד. זה החשבון הדולרי של בנק לאומי. אתה הפקדת את זה אצל בנק לאומי, והוא חייב לך עכשיו 10 דולרים. אתה בעצם הלוות לו בפועל 10 דולרים. בנק לאומי עכשיו לוקח את 10 דולרים האלה והוא צריך להפקיד אותם איפשהו. בחשבון של סיטי בנק. אוקיי? ואז לאומי הוא לקוח של סיטי בנק כמו שאר הלקוחות. ואת בסך הכל סיטי בנק שומר בפדר. בעצם הכסף שלנו כאילו יושב בסיטי בנק. הכסף שלנו יושב בסיטי בנק, והוא יושב, כל הדולרים יושבים בפדרל רזרב, הם לא יוצאים אף פעם את הפדרל רזרב, וכל הפרנקים השוויצריים נמצאים בבנק המרכזי בשוויץ, לא יוצאים אף פעם מהבנק המרכזי בשוויץ, וכן הלאה. באירופה? אותו דבר. יש בנק מרכזי של היורו? כן, ECB, ה-European Central Bank, שם נמצאים בפרנקפורט, או בבריסל, גם וגם. אבל בסופו של דבר כשאני, נגיד, החשבון שלי זה חשבון של שקלים ואני בחול ואני מוציאה מהכספומט כסף. אז הכסף יוצא מהבנק שנמצא בחול. אוקיי, אז בואי נעשה דוגמה של יותר בסיסית של משיכת, אנחנו מערבבים כאן גם את הקטע של המט"ח וגם את הקטע של משיכת מזומנים. אז בואי נעשה רק את המשיכת מזומנים ולשים את המט"ח ואחרי זה תוכלי לחשוב על איך משרתים שני הדברים האלה ביחד. אז בואו נעשה רק את הדוגמה של משיכת מזומנים, שזה הדבר הבא. רגע, סיימנו אבל את הדוגמה הזאת? כן, יש שאלה. אז אני עושה את הדוגמה של המשיכת מזומנים. נועם, נועם, אביחי לא רגיל. לא, יש לפעמים צחוק, אם זה לא אליך, זה גם בשיעורים שלי זה קורה, אל תדאג, זה לא קשור אלינו כמרצים, זה פשוט קורה. אמרתי, אני מסתדר,
אז בוא נעשה המשיכה מזומנים. בנק ישראל, נגיד יש רק בנק מסחרי אחד בישראל, בנק לאומי, שיש לו פיקדון של 100 בבנק ישראל, ובנק ישראל הלווה את המאה האלה שהוא לבא מבנק לאומי לממשלה, על ידי זה שהוא קנה אג"ח, ויש אפס מזומן למשק. עכשיו, בנק לאומי, יש לו פיקדון מלקוח אחד של 100 שקלים, שאותם הוא מגלגל לגמרי לפיקדון בבנק ישראל. שבנק ישראל עושה עם זה אג"ח. בנק ישראל השקיע את זה, הלווה את זה לממשלה. כן, כן. ואנחנו נגיע לאיך הכסף נכנס למחזור בפעם הראשונה. אני כבר מרגיש שאנחנו מתגבורים הזמנים, יש לה הרבה פרומר. אוקיי, עכשיו לקוח אחד, ההסכם החוזי שלו עם בנק לאומי הוא כזה, שאם הוא מבקש 10 שקלים מתוך המאה, אפילו את כל 100 שקלים מזומן, רק הספורמט, נגיד פה בישראל, שלא להרבב את הנושא של מתח עם הנושא של משיכת מזומן, הוא רוצה את זה 10 שקלים מזומן. בנק לאומי אין לו מזומן. עכשיו זה בבנק ישראל. אנחנו בבנק ישראל, אבל המכניזם הוא כזה שבנק לאומי יכול לבקש בכל עת מבנק ישראל למשוך מזומן. הרי לבנק לאומי יש פיקדון של 100 בבנק ישראל. אז מה קורה? אם לקוח של לאומי מבקש מזומן, כאשר ללאומי אין מספיק מזומן, to meet this demand, כדי לתת לו את זה, אז הוא מבקש מבנק ישראל, בבקשה, כנגד המאה שיש לי פיקדון אצלך, תן לי 10 במזומן, שלחתי במסעית של ברינקס. ואז זה מגיע לבנק לאומי, ואז יש לו רק פיקדון של 90 בבנק ישראל ל-10 מזומן, ואז הוא יכול לתת את זה ללקוח, מוריד לו מפיקדון של 100 לפיקדון של 90, ונפטר מהמזומן. עכשיו ללקוח היה לו פיקדון, היה לו פיקדון של 100, והיה לו 100 הון עצמי, עכשיו יש לו פיקדון של 90 ו10 מזומן בכיס. אוקיי? זה ממחיש לכם שבמאזן של הבנק המרכזי, שטרות ומטבעות שקולים לפיקדון פיקדונות הבנקים המסחריים, שזה קונברטיבל לזה ולהפך, דברים שקולים. שאלות? זה, אני חושב, צריך להיות חומר בסיסי בכל תואר ראשון בכלכלה. אז בעצם סתם שאלה לא כאילו מובנת, אבל מאוד בסיסי, אבל אני מושג ומעניין אותי, יש בו כספומט כסף. כן. זה בנק לאומי, הבנק שם את זה בכספומט. זה נכס של בנק לאומי. ואת זה הוא, נגיד פעם בכמה זמן, מושך מהבנק המרכזי בשביל להכניס את זה? שהסכום שהוא שם בבנק, בכספומט, זה על פי ממוצע של הוצאות? זה מציפייה לכמה הלקוחות צריכים. כמה הם יוצאים? כן. מאיפה הוא מביא את הכסף הזה? לא, זה מהפיקדונות שלו? כן. זה הרזרו. זה הרזרו. דברים שקולים. אם מישהו בבנק אחר מושך מכספומט של בנק לאומי, אז הבנקים... כן, יש חשבונות צולבים. וגם לוקחים על זה עמלות יותר גבוהות בגלל הרישומים האלה? הם לוקחים עמלות יותר גבוהות כי הם יכולים. אז זה בעצם כל הבנקים הם לקוחות של בנקים. כן, לכל הבנקים כמעט יש חשבונות אחד עם השני. במיוחד באותה המדינה כשאתה לא יודע. אז מה כן משנה את זה? יפה, בואי נגיע. רק כדי להבין, אם לא היה להם חשבונות משותפים, אז לא יכולתי להוציא עם כרטיס של דיסקונט בלאומי? כנראה שלא. כל הדברים שהסברת זה שבגדול זה אירועי פנימי, נכון? זה ההגדרה שלי. מה זה אירועי? אירועי זה בבית חולים אני מכיר. אבל אתה דוקטור. לא, הוא לא נכנס לזה. כי בשביל המילה עירוי צריך לשנות, להכניס את הנושא של שינוי העדפות הציבור, כמה מזומן הוא רוצה בידיים שלו, וזה לא חלק ממה שהוא דיבר עליו. המילה עירוי בינתיים לא נכנסה. אוקיי.
לפני שאנחנו, מי שאל אותי מה הוא כן מגדיל את כמות הכסף, אז זה רק עוד דבר אחד, כי זה חשוב, כי יש לזה גם מקבילה בביטקוין, איך, זה גם יפתח לכם קצת את הראש עוד יותר, איך מכניסים כסף לכלכלה בפעם הראשונה. נגיד מדינה חדשה, לפני כמה 70 שנה, איך השקלים הפיצו אותם פעם ראשונה שאנשים התחילו לסחור איתם? שאלתם את זה את עצמכם פעם? גם. אז התשובה היא שזה בדרך מאוד ספציפית. זה בדיוק איך שרשמתי לכם כאן. והתשובה היא גם זהה לאותה פעולה שאם הבנק המרכזי נוחת אותה, אז הוא מגדיל את כמות הכסף. להכניס את הכסף למחזור פעם ראשונה, זו אותה פעולה של להגדיל את כמות הכסף, וזה נעשה באופן הבא. נגיד, מדינה חדשה, בנק מרכזי חדש. נונו זיון, נונו שקל, ויש רק ממשלה. ואין בנק, בדוגמה הבסיסית הזו. אז... המאזן של בנק ישראל הוא אפס התחייבויות ואפס נכסים. והממשלה, יש לה אפס התחייבויות ואפס נכסים. ויש בן אדם אחד בכלכלה, יש לו אפס הון עצמי ואפס שקלים. אבל זה מדפיסים כסף. נכון, אבל זה לא כזה פשוט. אני יודע, פשוט הייתי מדפיסה. אז איך זה עובד בדיוק ההדפסת כסף? איך זה עובד? זה עובד באופן הבא. בנק ישראל אומר, אתם הממשלה, אני מרשה לכם לפתוח חשבון עובר ושב אצלי. אוקיי? ויש לכם אפס כרגע, אבל פוף, יש לכם עכשיו 100. אני נותן לכם 100 בעובר ושב. אני מלווה לכם 100. מי מלווה? הממשלה לבנק? לא, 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 לא. הבנק הממשלה. הוא גם מלווה וגם לווה לממשלה. הוא גם מלווה וגם לווה לממשלה. Okay, אני שם לכם בעבר משאב פתאום 100, ועם זה אתם יכולים ללכת ולשלם לבן אדם שיבדל לכם את הכבישים, תכף נגיע. וכנגד זה אתם מנפיקים מנייר ערך שנקרא אג"ח, ואומרים שאתם חייבים לשלם לי בחזרה 100 בעוד שנה. בפשטות, בריבית 0 בעוד שנה, אתם חייבים לי 100. אג"ח ממשלתי. אג"ח ממשלה. הריבית שלו באמת 0? בואי נגיד לשם הפשטות כרגע שזה ריבית 0. אז נעשה מה זה אם זה בריבית 1. אז היינו ב-0-0 ופתאום יש 100 שקלים בכלכלה, ויש גם אג"ח שווים 100 שקלים בכלכלה. אבל זה אותם 100 שקלים? ככה עובד הכסף. זה הרבה שנה זה לא... תכף נגיע למה קורה אחרי שנה. והממשלה עכשיו יש לה נכס בשווי 100, פיקדון אצל בנק ישראל, זה פיקדון בעובר ושב שלהם, כן בנקים, יש להם פיקדון ישר בבנק ישראל. אוקיי? ויש להם גם התחייבות שהם הנפיקו הרי אג"ח, שהם חייבים לשלם את זה בעוד שנה. שתכף נריץ את זה שנה קדימה. אוקיי? עכשיו אנחנו עדיין בתחילת מחצית ראשונה של השנה, והממשלה יש לה 100 בעובר ושב, והם הולכים ומשלמים את זה לבן אדם, ועכשיו ההון העצמי שלו גדל מ-0 ל-100, הבן אדם הולך ובונה כבישים. אוקיי, בנה את הכבישים, עכשיו הגיעה המחצית השנייה של השנה, הממשלה כבר נכנסת ללחץ, והם צריכים לשלם 100 שקלים על האג"ח בחזרה לבנק המרכזי. אז מה הם עושים? הם מחליטים נגיד לגבות מיסים. כי הם יודעים שרק כשכל השקלים נמצאים אצל הבן אדם. אז הם מחליטים לגבות את המקסימום שהם יכולים לגבות מהבן אדם. מה המקסימום במיסים שהם יכולים לגבות מהבן אדם? 50. חצי? 100. כל הכסף? יכולים לקחת לו את הכל. באמת? בואו לא נגנס לגנחים המיסים. בתיאוריה הזו. 100 זה המקסימום שיש בכל הכלכלה. אוקיי. אז נגיד, לא, אחרי שנייה, לוקחים לו את כל המאה. זה הולך לממשלה. ואז הם יכולים לשלם את האג"ח, לשלם בחזרה לבנק ישראל, ואז בנק ישראל
לא, מקזז בחזרה את הכסף שהוא קיבל. לא עושים בזה כלום. אבל הדברים קרו. אבל נבנה כבישים. כן, זה נהיה כביש ולא קרה כלום. נהיה כביש ולא קרה כלום. אבל איך נשאר מהם? הוא בנה מהמאה כביש. זה לא... אבל המאה לא הולכים. טוב, הכסף זה רק אמצעי חליפין, תזכרו מה למדנו על איך נוצר כסף. זה אמצעי חליפין כדי שיאפשר לדברים לקרות. רק רישום. רגע, אתה יכול לחזור על הסוף? זה יופי. אנחנו חיים בשקר. עוד דבר טכני? לא, בשקר. אביחי, אתה רושם... לא שקר, זה רישום. סך הכל רישום של קרדיט ודביט. מי שחשב שזה יותר מזה מלכתחילה, טעה. אביחי, אצלך אתה רושם בסגנון האנגלי אסטס בצד שמאל וליאביליטיז בצד ימין, נכון? כאן זה ליאביליטי וכאן זה אסטס. אז רק אני מסביר, אנחנו בעברית עושים נכסים בימין והתחייבויות בשמאל. אבל תדעו שזה כתוב הפוך, אותן טבלאות אבל הפוך. לא, לא, בסדר גמור. רק שהם יבינו שאצל אביחי, לא אצל אביחי, ברישום אנגלי רושמים אותו בצורה הפוכה. כן. אז זה מגיע לנקודה הכי חשובה. שאם אני אגיע לביטקוין, אז אנחנו נגיע לשם. שאלה אחידה, אוקיי? אם כל החובות, הנקובים בשקלים, או דולר או אירו, לא משנה, ישולמו בחזרה, אם עוד בלי תספור, אוקיי? כל הכסף שהבנקים חייבים ללקוחות, כל הכסף שהלקוחות חייבים לבנקים, כל הכסף שהממשלה חייבת לבנק המרכזי, כל הכסף שהבנק המרכזי חייב לבנקים המסחריים, אם כל החובות ישולמו בחזרה, ואם יש צורך בתספורת, מישהו שלא יכול לשלם, אז זה שהלווה לו ייקח את התספורת ואת הנפסד הזה, אם כולם יסוכמו, כמות הכסף כתוצאה תחזור להיות אפס. וזה לא תיאוריה, זה עובדה חשבונית. אז בעצם גם בגלל זה כל הזמן מציעים לנו הלוואות באיזשהו מקום? לא, לא הייתי קופץ למסקנה הזו. אם לכם הלוואות, כי זה כנראה רווחי למי שרוצה להציע את ההלוואות. אוקיי? עושה לי בסוף את ה... טוב, לא משנה, לא עכשיו. לא, אתה אמר. לא, לא משנה. אני... אוקיי. עוד אפשר. כן. אז מה מונע מהממשלה לעשות שיהיה לה 1,000 שקל ולא 100 שקל, ואז היא תוכל לעשות הרבה יותר ותהיה הרבה יותר פעילות כלכלית? כאילו, מה מונע ממנה פשוט... אין מגבלה. להמציא את סכום הכסף הראשוני. אין מגבלה. הבנק המרכזי יכול להחליט להנפיק כמה כסף שהממשלה רוצה. גם היום? כן, כן. גם עכשיו? גם עכשיו. וזה מגדיל את בסיס הכסף, כי הוא גם ככה דמיוני. זה בסיס הכסף. מה לזה הערך של הכסף? אלה השנים. עכשיו, בנק ישראל לא חייב לקנות רק אג"ח ממשלה, ובפועל בנק ישראל גם יותר אגרסיב ויותר חכם מלקנות רק אג"ח ממשלה של ממשלת ישראל, הוא גם קונה מניות גלובליות ואג"ח חברות גלובלי, הוא מרוויח על זה כסף. וכשהוא מרוויח על זה כסף, כשבנק ישראל מרוויח על משהו כסף? לאן זה הולך? לממשלה. לממשלה בדמות אג"חים. לא, זה הולך לממשלה. הוא מוכר אג"ח, לא? זה הולך לממשלה בדמות דיווידנד. אה, אוקיי. בנק ישראל הוא בניגר הכסף העיקרי שלנו בעצם? לא. או היחיד אפילו? הוא זה שמחזיק בכל הכסף. לא, מעבר להחזקה, הוא גם אחראי עם הכסף הזה יעשה עוד כסף או לא? כן, יש להם 110 מיליארד שקל. ברמת מדינה. 110 מיליארד שקל, זה אנדרו אביר. זה גוגל אנדרו אביר? כן. הוא מנהל את הרזרבות. מי? אנדרו אביר. האנגלי, הדרום אפריקאי, הוא אמר לו, מאוד חכם, מאוד מנסה, מבין פיננסים, מאוד אגרסיבי בהשקעות שלו, והוא מדווח לקרנית. אני מכיר אותו. הוא בדמוס. אז יש לו 111 מיליארד שקל, שזה מגולגל לאג"ח ממשלה ישראל, אג"ח חברות גלובלי, מניות גלובליות. אז כאילו קודם יש את המתח בין לתת יותר לאג"ח כדי שהממשלה תוכל להשתמש בו לטובת הציבור לבין להשקיע לטובת לעשות ממנו יותר כסף. יש כאן הרבה תן וכך, בוא נעשה רק תן וכך אחד. יש מיסקונספציה שאם מדפיסים עוד כסף אז זה בהכרח יחליש את השקל. עכשיו זה לא נכון בהכרח, ממש לא. אוקיי? אי אפשר לעשות את הקפיצה הזאת, כי זה לא נכון. בואו ניקח דוגמה. שבנק ישראל עכשיו הנפיק 100 שקלים נוספים. אני רוצה לקפוץ איתכם ל...
open market operations. בדיוק המכניזם הזה שהסבט לכם, שקפשנו מ-0 ל-100, זה אותו מכניזם שאנחנו רוצים מ-100 ל-200. רק שזה נקרא בשם אחר פעילות בשוק הפתוח. זה גם ה-quantitative easing. זה שמות לדברים אחרים. אבל שנותנים לדברים כל כך הרבה שמות, במקום להתרכז במכניקה הבסיסית של החשבונאות, קרדיט דביט, כי אנשים מתפסים למושגים ומשנים את המושגים, ולא לומדים אף פעם, קריירה שלמה מעבירים ולא לומדים את המכניקה הבסיסית. כי הדברים הם מאוד דומים. וברגע שרואים את זה פלוס מינוס, זה חדה מאוד פשוטה, זה עושה. כן. וואו, זה רע שזה. אז זה הולך לפתוח, זה הולך לפתח מחדש? כן, כן. זה חייב לפתח. חמש דקות. לא, אם המסגנים פול פאור. הבן אדם בא משוואץ, הוא לא רגיל לחום שלנו. חם שם. תן לי פול פאור המסגן. אז רק הדוגמה הזו, בואו נאמר שבנק ישראל עכשיו מנפיק 100 שקלים נוספים כדי לקנות איזה נכס שבא לו. בנק ישראל יכול לעשות את זה. הוא הולך ויקנה שולחנות. הוא יקבל שולחנות, פתאום יהיה לו 100 דולר, 100 שקל שווי שולחנות במאזן, כנכס, והתחייבות נוספת של 100 שקלים שהוא נתן את זה לבנק של יצרן השולחנות. יכול לעשות את זה. אפשר להנפיק אינסוף אגח? אינסוף אגח, כן. ואינסוף כסף. כן. אז בואו נגיד שבנק ישראל הוא חכם, הוא הולך וקנה נכס טוב. ככה סל כזה מגוון של מניות גלובליות, ואגח חברות גלובליות, ואגח ממשלה זרה גלובליות, ועשה כזה תיק טוב, והיה שנה רגילה, לא איזה מיתון או משהו, והרוויח על זה. אוקיי? אז הוא קנה כאן ניירות ערך זרים, שהיה להם ביצועים טובים, והוא זיכה את הבנק של הלקוח, שהוא קנה את זה בשוק, הוא קנה את זה ממישהו בשוק. שוק המוזר, לבן אדם הזה יש חשבון בנק באיזשהו בנק, ואז לחשבון בנק הזה, בנק ישראל זיקה את המאה שקלים. ועכשיו עוברת שנה. למה כתבת 200? לא, זה 100. ועברה עכשיו שנה, ואלה עלו, נתנו רווח. עכשיו זה שווי 105. והריבית שהוא היה צריך לשלם על הפקדונות היא 0. אז הוא רווח 5 שקלים. עכשיו, הקפיטל הזה חוזר לארץ ובעצם הולך לממשלה. עכשיו הממשלה יכולה לבזבז את השקלים האלה או צריכה לגבות פחות במיסים, 5 שקלים. זה מגדיל את הקפיטל של פה בישראל, וזה דווקא מחזק את השקל. Okay? אז הכל תלוי מה עושים עם הכסף. אם הם מדפיסים בלי אחריות, הם פשוט נותנים את זה לממשלה. הממשלה פשוט מבזבזת את זה, אז כנראה שזה כן יוביל לאינפלציה. אם הם קונים נכסים טובים, גלובליים, והכסף חזר אחרי זה עם ריבית דריבית ודיבידנד, אז זה דווקא מוביל לחיזוק השם. אנחנו יכולים לדעת באיזה נכסים בנק ישראל מחזיק? כן, זה מידע פומבי, אתה יכול לבדוק. זה בערך ש-12% מניות גלובליות, ובערך משהו דומה. באגח חברות גלובליות. זה לא ממש גלובלי, זה בעיקר ארצות הברית ובמערב, הם לא הלכו לשווקים המתפתחים עדיין. אוקיי? בנק ישראל, דרך אגב, לקוח של UBS בין השאר. UBS. בנק ישראל צריך ברוקר כדי לקנות את הניירות ערך הזרים האלה. לבנק ישראל אין חשבון בבורסות העולמיות. ל-UBS כן יש חשבון בבורסות העולמיות. מה זה UBS? UBS זה בנק, שוויצרי. זה מה שהוא אמר שהוא... אז UBS נותנים לבנק ישראל כסף? לפתוח חשבון. לא, לפתוח חשבון. להפקיד אצלם דבר. כן, ואז עם הכסף הזה, הם יכולים ללכת לקנות ניירות ערך זרים. פיננסי זה הכל ברוקר, זה ברוקר, זה ברוקר, אבל כל הכסף בסופו של דבר בבנקים האמריקאים. אנחנו נסכם על ספר? לא. אז בואו נדבר קצת. אוקיי, יש כאן עוד שתי דרכים שבהן הבנק המרכזי יכול להגדיל או להקטין את הכסף, כמות הכסף.
נקפוץ לביטקוין. איך אנחנו בזמנים? בסדר גמור, יש לנו עד 5:30 ואז נגמר להם השם. אוקיי, ביטקוין, אז מה זה ביטקוין? זה מטבע שהמכניקה שלו היא דומה יותר לזהב מאשר לשקלים או לדולרים או לאירו. והכי פשטות שאפשר. זה כמו ההבדל בין 0 ל-1. הסברתי לכם שכמות השקלים אחרי שהכל יהיה מסוכם זה בעצם 0. אותו דבר בדולרים. כמות הסופית אחרי שהכל יהיה מסוכם זה 0. מעטים האנשים, גם בנקאים מרכזיים שיודעים את זה. אוקיי? זה די מצחיק. לא מכיר אף פרופסור שיודע את זה. אבל זה עובדה חשבונאית. אז רגע, זו שאלה שלי, כן? שאני אביא. כי אתה מתייחס לשטרות בבנק המרכזי בתור אבסוליט, נכון? בתור משהו שהוא לא כסף. לא, גם אם יש שטרות, גם כולל השטרות. השטרות זה גם חום. הרי השטרות הם קונברטיבל, הם... הפיקדון הוא רדימבל לשטרות. וגם השטרות, אם נגיד יש שטרות בלויים, אז הבנק או הבנק הלאומי מחליט שהוא לא צריך את השטרות האלה, הוא יכול להחזיר את זה לבנק המרכזי, ואז כאן יהיה 0 וכאן יהיה 100. זאת אומרת, שני הדברים שקולים ו-convertible one to another. אם כולם יחזירו את החובות אחד לשני, בסופו של דבר יש שטרות, כי פעם עשו שטרות. איפה השטרות האלה יושבים? השטרות האלה, הממשלה תצטרך לגבות אותם כמיסים איכשהו, ולשלם אותם בחזרה לבנק המרכזי. יפה, וכשאתה אומר שהכמויות הן אפס, זה כי אתה אומר שבשלב הזה, שטרות בבנק מרכזי, אתה לא סופר אותם. אני כן סופר אותם. אז איך זה אפס? כולל השטרות. אוקיי. כולל השטרות, השטרות יצטרכו להיות קונברטיבול לפקדונות, יצטרכו להיות מומרים, ואז זה יתקזז חזרה, או זה לא חייב להיות. הוא יכול, המשאה יכולה לגבות את זה בשקלים מסומן, ואז לבוא ככה עם הסעית ולהחזיר את זה לבנק המרכזי, והבנק המרכזי, בגלל שיש לו 10 התחייבויות ו10 נכסים, יהיה לו כאן מזומן, וכאן מזומן, פשוט יבטל את זה. כולל המזומן. המזומן זה גם התחייבות. זה עובדה, חשבונאית. עכשיו, בביטקוין זה לא ככה. יש כרגע 16 מיליון וקצת, בסופו של דבר יהיה 21 מיליון ביטקוינים בקצב ידוע מראש, וזה עם כל החובות הנקובים בביטקוין, שהרי אם יש לי 10 ביטקוינים, אני יכול להלוות את זה למישהו אחר, בריבית, או לא בריבית. אני לא בטוח שהם לא אמרנו את המילה ביטקוין עד היום. אה, אוקיי. לא שמעתם החדשות? לא שמענו. כל הכסף וירטואלי. ראיתי לך שהכסף וירטואלי. כן, אבל... היא אמרה שזה הכל שקר. זה הכל וירטואלי. כל הכסף הוא וירטואלי. זה פשוט מישהו שהמציא כסף, המציא מטבע. כן. זה לא קשור למדינה. נכון. אז מה זה? מה יש עם זה? יש לי שם? יש שם? יש שם? זה רישום חשבונאי. אוקיי? אני רוצה שכולנו נתרכז ולא נלך לתיאוריה. אני לא רוצה להגיע ללמה זה שווה, כמה שזה שווה, או אנשים שהתחילו להגיד בקול רב שזה רמאות, או שזה שווה אפס, או אין סיבה למה אנשים משתמשים בזה. זה בשלב הבא. קודם אנחנו נעשה את המכניקה הבסיסית, כמו שדיברנו על כסף, לא נכנסתם לתיאוריה, כשהתחלתם לדבר על אינפלציה, אנחנו לא עושה רק דוגמה שמדגימה את המכניקה הבסיסית בלי להיכנס לתיאוריה. ואני אומר לסטודנטים שלי, אנחנו צריכים ללמוד איך ללכת, לפני שאנחנו יודעים איך לעוף. קודם כל, המכניקה הבסיסית של Credit Debit Balance, Credit Debit Balance של הכסף, של העסקאות, לפני שאנחנו מלבישים על זה תיאוריה וספקולציה. אם נראו ללכת לפני שאנחנו נותנים לעוף. זה מאוד מאוד חשוב. אז בואו ננסה להדגים את המכניקה הבסיסית של הביטקוין, בלי להיכנס לסיפורים מהעיתונות ומהפייק ניוז. אוקיי? שימו לב, אין נכס פיננסי שמגבה את הביטקוין, כמו האג"ח הממשלתי, למשל שמגבה את בסיס הכסף. במובן הזה ביטקוין הוא כמו זר. הכמות של הביטקוינים היא סופית. היא בערך 16 מיליון כרגע. בעולם? כן. וזה נמצא ברישום, אוקיי? יש דאטה בייס. עכשיו,
עכשיו, אם אני חוזר לבנק המרכזי, כל הכסף שיש בבנק ישראל, זה נמצא במאגר מידע אחד. כמו שראיתי לכם כמות הכסף, ויש בנק לאומי בנק מזרחי, הרישום הזה נמצא על הארד דרייב. נקודה כמה מקומות, נגיד בבנק ישראל, זה הכל נמצא על המחשבים של בנק ישראל, במקום אחד. הביטקוין נמצא בכמה מקומות בו זמנית, אבל הרישום הוא זה בכל המקומות. וככה זה נראה בפשוט. כן, זה כמו קובץ אקסל שאומר, הוולט הזה, עכשיו זה הוולט שלך, רק לך יש את המפתח ואת הסיסמה לוולט הזה, זה הוולט שלי, זה הוולט שלי וזה הוולט שלך, ורק לי יש את המפתח לזה, ורק לך יש את המפתח לזה, זאת אומרת, ורק למי שיש את המפתח, יש לו את הזכות להעביר כספים, במקום שיהיה לך 12, יהיה לך 11, ולהעביר את זה. וזה כאזרח אני יכול שיהיה לביטקוין, או שזה משהו שרק הממשלה יכולה לעשות? לא, זה שאלות פרטיים. כל אחד יכול לפתוח. זה הוולט שלי, זה הוולט שלך, זה כרגע המצב, וזה הסך הכל. זה לא קיים אצל הממשלה, לא? זה לא קשור לממשלה. הרישום הזה לא נמצא בבנק המרכזי. בנק ישראל זה לא הממשלה, אבל כל השקלים רשומים בבנק ישראל. אוקיי? שאמרתי לך, בנק לאומי יש ככה וכך שקלים, בנק מזרח יש ככה וכך שקלים. המידע הזה נמצא בקובץ אקסל, בדאטאבייס, בבנק ישראל. ועובד שבנק ישראל יש לו את הרשות לגשת לדאטאבייס הזה. ככה הכסף נשמע, ככה הרישום שכשאני שולח 10,000 שקלים, החשבון שלי לחשבון של פאר, החשבון של אופר, ככה הרישום הזה מתבצע. אבל איך נקבע ערך של כאילו? זה בתיאוריה, אבל אנחנו צריכים להמתין. אל תאום. הרבה להמתין, אוקיי? אנחנו במכניקה הבסיסית. לדברים האלה לא חייב להיות ערך. בלי להכניס ערך לדברים האלה, אנחנו גם מדברים על המכניקה של credit debit. אם אני, נגיד, החלטתי להעביר לך ביטקוין אחד על איזשהו שירות שנתת לי, לא משנה כמה זה שווה, החלטתי להעביר לך, אז אני נכנס לחשבון שלי, okay, ואני מעביר ביטקוין אחד לחשבון שלי לחשבון שלך, ואז כאן יהיה 11, כאן יהיה 6. סך הכל כמות הביטקוין תישאר ללא שינוי. אוקיי, די פשוט. אצל מי כל זה מקנה לך? זה החידוש הטכנולוגי, שזה לא נמצא באף בנק מרכזי או באף מקום אחד, גם לא אצל הממציא של הביטקוין, זה נמצא במאות ואלפי מחשבים שונים, כמו ה-peer-to-peer של ה-file sharing, כן? כמו ה-BitTorrent שמורידים מחצים, אז זה קצת דומה. ה-ledger הזה, הרשמון החשבונאי, מה שנקרא, ה-accounting ledger, כן? שאומר, הוולט הזה יש לו ככה וככה, הוולט הזה ככה וככה, וכל ההיסטוריה של העברות, האחד שאני עברתי לו, ואיך שזה הכל נוצר מלכתחילה, וכל העברות מאז ההיסטוריה הראשונה, זה הכל נמצא בהרבה מחשבים בעולם, וזה כל הזמן זה בין כל המחשבים. זה המצאה הטכנולוגית. להסביר אותה בפרטי פרטים אני לא יודע איך זה בדיוק מתנהל טכנולוגית, אבל זו המצאה הטכנולוגית שהדאטאבייס הזה הוא לא נמצא במקום אחד, אלא בהרבה מקומות בו זמנית. והטכנולוגיה היא כזו ש כשאני מעביר לך אחד, זה מתעדכן בו זמנית בכל המחשבים בעולם. ואין אפשרות שאני מעביר לך אחד בדאטאבייס אחד, וזה לא מתעדכן בדאטאבייס האחר. אני מנסה לעוף או מנסה ללכת, אבל מי החליט הכסף הזה הוא בעל ערך? אף אחד לא החליט שיש לזה ערך. היום מייחסים לזה ערך, כמו... בן אדם החליט שזה יהיה המכניקה. שאר האנשים שרוצים שיהיה על שמם ביטקוין, הפכו את זה בפועל לזה שיהיה לזה ערך. למה הם החליטו את זה? אנחנו לא ניכנס. זאת אומרת, יש פה משהו אינטרנטי שיודעים שהוא בכמות מוגבלת? אנחנו עפים. אנחנו מתחילים לרחף, כן? אז בואו נרד בחזרה, כי אנחנו לא נצא מזה. אני רוצה
לעבור את כל המכניזם של המסחר בזה, איך בעצם נוצר הביטקוין לראשונה, ואיך אני הולך ובונה ביטקוין, ואת המכניקה הבסיסית של קרדיט דביט בלנס, קרדיט דביט בלנס להעברת הבעלות, מנכס אחד שקלים לנכס אחר ביטקוינים. מי שאלה אותי על עסקת מטח? אז אני אשאל אותך עכשיו. אם אני עכשיו הולך וקונה בן אדם אחר, תמורת השקלים שלי, ביטקוינים שלו. האם כמות הביטקוין או השקלים תשתנה בעולם? לא. לא זה ולא זה. אבל מה קונים עם ביטקוין? יש לנו יושבים לדעת. לא, לא. לפני שאנחנו מגיעים למה, אנחנו תקועים עדיין באיך. יש לנו עוד איזה... יש לנו עד סוף הסייג בדבר ולהיות באיך. אתם תחשבו לבד אחר כך למה. אל תעביר רגע שנייה. תסתכלו על הבולט הראשון. אין נכס פיננסי שמגבל את הביטקוין כמו האג"ח הממשלתי. כלומר, זה סוג אחר של מטבע, להבדיל מהדולרים והשקלים. אין אג"ח בצד השני, ובאמת כתוב שזה במובן הזה זה כמו זהב. אז כידן, כמו שמחר בבוקר יכולים כל האנשים להתעורר ולהחליט שזהב זה לא משהו שהם מעריכים אותו, יכולים לעשות, נכון? אבל כרגע הם כן מעריכים אותו. אז כרגע אנשים כן מעריכים את הביטקוין, יכולים מחר בבוקר להחליט שלא מעריכים. אביחי לא מדבר על האם מעריכים ולמה מעריכים, כן? אבל הוא כן אומר שכמו שלזהב אתה נותן ערך, גם לביטקוין אפשר לתת ערך. אני פשוט הבנתי שיש ממשלה של הכחה ביטקוין, כאילו איזה גנטיקה שכן משתמשת בו במדינת יפן. יפן לאחרונה אפשרה לאזרחים לסחור יותר בחופשיות בביטקוין. לא נמצא שום דבר, היא לא נמצא את הביטקוין במקום הג'אפניזי, אין ממש כך. ישראל זה אסור, נכון? ישראל זה מותר, אתה יכול לקנות ולהחזיק ביטקוינים על שמך. למי יש ביטקוין? סעד. לאף אחד אין ביטקוין? יש אתריום. יש לך איתריום? אם יהיה אפשר לקנות. ושאי אפשר להדפיס, שהוא לא יכול להדפיס כמו בנק ישראל, כי נכון? אנחנו ממשיכים לסליקה של עסקאות ויצירה של עובדות חדשים. אנחנו עדיין בלימוד ללכת, אנחנו עדיין במכניקה הבסיסית, לפני שעפנו על למה וכמה. אנחנו עדיין ניגע קצת בכמה, אבל לא ניגע בלמה. בסוף לסוף ניגע בלמה. בדיון והדעה, אז ניגע בלמה. זה בעיקר הדעה שלי. סליקה של עסקאות. כמות המטבעות בכל הענק, מה שראיתי לכם את הטבלה הזו, שבענק שלי, בענק שלך, בענק שלי, בסך הכל, זה ה-accounting ledger. כמות המטבעות בכל הענק, וכל ההיסטוריה של העסקאות, בין הענקים, כל ההיסטוריה, שמורות בהרבה מקומות בכל העולם. זה מה שנקרא distributed ledger. ledger זה רשמון. האתגר הטכנולוגי הוא לוודא שהעברה של ביטקוין מענק אחד לאחר מותקנת בזמן אמת בכל הרשת, בכל המקומות שהדאטה בייס של הלג'ר הזה שמור. זה האתגר הטכנולוגי. להסביר איך זה עובד אני לא יודע, כי לא טכנולוג, אבל זה המכניקה של הסליקה. איך? מה ההגדרה של סליקה? סליקה וסטלמנט. סטלמנט. סליקה זה לא פשוט הרישום של הטרנזקציה? כן, יש יותר בסליקה ליישוב העסקאות, זה סטלמנט. סטלמנט זה הדבר הפשוט שאמרתי לכם, כאן היה לאומי ופועלים, ועשינו עברה בין לקוחות של הבנקים, אז כשזה התעדכן מ-50-50 ל-55-45, זה סטלמנט. סליקה? סליקה זה יוצא משהו אחר, בואו נקרא לזה סליקה. בבנק ישראל, אז זה די פשוט.
בנק ישראל עושה את זה בדאטאבייס שלו, זה מקום אחד שזה רשום, אז הוא פשוט עושה פלוס ומינוס באותו הזמן, ומוודא שסך הכל באותו, באותו הסכום, ואז בנק לאומי עושה אותו דבר בין הלקוחות שלו. Okay, יש לו עכשיו 5 שקלים פחות בבנק ישראל, אז הוא מחסיר את זה מהלקוח אחד שהעביר ללקוח 2 בבנק הפועלים. ככה האריתמטיקה נשארת שלמה, כי זה הכל במקום אחד בבנק ישראל, הוא כופה על, על שאר הבנקים שהאריתמטיקה תהיה נכונה. ובביטקוין האתגר הוא זה, אבל יותר גדול, בגלל שהרישום מתבצע בכמה מקומות בו זמנית בכל העולם. זה הפתרון הטכנולוגי, להסביר אותו בדיוק אני לא יודע, אבל ככה זה עובד, זה בדיוק באותו דבר, שכשאני מעביר לך אחד, זה יורד מהוולט שלי ומסתכל לוולט שלך, זה, בוא נקרא לזה סטלמנט או סליקה שאני לא מסתכל עליך. זה ההרצאה העיקרית בבלוקצ'יין טכנולוגיה. בלוקצ'יין זה הטכנולוגיה שמאפשרת את, את הרשמון החשבונאי הזה, שמאפשר את הקרדיט דביט, קרדיט דביט, לא משנה מה זה, זה ביטקוין או זה ביסאות או זה משנה, זה לא משנה מה זה, רק זה בבעלותי או בבעלותך. הטכנולוגיה הזו שמאפשרת את זה בצורה של distributed ledger בהרבה מקומות ולא במקום אחד, זה ההמצאה של הבלוקצ'יין, זה ההמצאה שמשנה את העולם. אוקיי? לא ניכנס למה וכמה פערים באמת, אבל מספיק אנשים והרבה כסף כרגע כן דווקא מאמין שזה כן שונה את העולם ויש לזה הרבה יישומים מעבר לרק שימוש ככסף. כוח רב של חישוב של מחשבים דרוש כדי לסלוק העברה, אוקיי? תאמינו שזה באמת צריך להתעדכן בהרבה מקומות בו זמנית, אז בשביל שזה יקרה בצורה מאובטחת ולא יהיה מצב של דאבל ספנד, כאילו שהעברתי לך אחד ובמקום אחד זה לא מתעדכן, ואז אני יכול ללכת ולבזבז את זה לפני שזה מתעדכן, אז העברתי לך אחד, לקחתי ממך את השירות, אבל זה לא התעדכן בלג'ר הזה, אז עשיתי שם ובזבזתי את זה פעמיים. אז בשביל שזה לא יקרה וזה לא קורה, צריך הרבה כוח חישוב כדי לוודא שהמינוס אחד הזה יתעדכן בכל המקומות בו זמנים. אז זה אומר שאפשר היה לעשות את הדברים האלה רק מהמצאת המחשבים? כן, אי אפשר. עד אז היה, לא, זה לא היה סכום אפס? זהב. הכל היה מושווה לזהב פשוט? איך זה? מה הייתה נקודת המשווה? זה אפשר להגיד שזה הזהב החדש, לא? כאילו... אפשר להגיד שזה הרבה דברים. אוקיי? אבל כאילו הזהב גם היה בידיים של ממשלות, כאילו, נכון? כאילו של מדינות. זהב זה מתכת, אוקיי? כל כך יודע לאן לקחת את השאלות. כאילו הסחר הזה במקום זהב בתמורת משהו אחר. אני אנסח את השאלה אחרת. כמו כסף. כסף היה הרבה דברים בעבר. זה היה גם אבנים גדולות כאלה עם חור. אבל אז לא היה. זה היה צדפים. וזה היה הרבה דברים שאנשים החליטו לסחור מהם. אבל גם אז אפשר היה להגיד שבסיס הכסף בסוף התאזן לאפס? לא. אז ממתי הדבר הזה? כשכסף היה מבוסס סחורות, עם זהב, צדפים, משהו כזה. כן. אני מבינה שהסכום שלהם היה סופי. היה ערך לדברים. כן. לא ערך, בלי ערך. הכמות. הכמות של הזהב היא איזושהי כמות, אוקיי? והכמות של האבנים האלה ששימשו ככסף, או הצדפים ששימשו ככסף, היא גם סופית. אבל, והכמות של הביטקוין היא גם כן סופית. אחד, לא אחד, 16 מיליון. זה בדיוק ההבדל בין אחד לאפס. ההמצאה החדשה היא מאז שהציעו את השקלים והדולרים. זה ההמצאה החדשה. כן. זה מסתכם לאפס. זה בעצם ההמצאה החדשה. אז אני שואלת ממתי זה קיים? מ-200 שנה. 100 שנה. כתגמול על בזבוז מקורות המחשוב כדי לסלוק העברות, זה נעשה במכניקה מאוד בסיסית של טכנולוגיה שאני לא יודע להסביר אותה בדיוק, וזוקים הסוגים שקוראים להם קורים, כמו החברים של ההורים שלך, וכמות ביטקוינים ידועה מראש שמחולקת באופן אקראי לאחד מן הקורים בכל X דקות. זה
וככה... הביטקוינים שלהם גדלים. כן, ככה הביטקוינים משוחררים לכלכלה כתגמול למחשבים שמבדים שהעסקאות מתעדכנות בו זמנית בכל המקומות בעולם. זה צורך הרבה כוח מחשוב. זה שעולה כסף, חשמל ורנטה על הקפיטל של להשקיע לקנות את כל המחשבים האלה שקורים, אז על זה מקבלים ביטקוינים חדשים. ואז ביטקוין חדש מזוכה לוולט של המיינר. נגיד זה המיינר הכי גדול בעולם, אז עכשיו הוא קרא עוד עסקה, הוא עשה לה סליקה, הוא בידע בעזרת כוח מחשוב רב שבאמת זה מינוס אחד ירד מהחשבון שלי והזדקה לחשבון שלך וזה התעדכן בו זמנים בכל המקומות בעולם, וכפיצוי על זה הוא קיבל 0.125 ביטקוין לחשבון שלו. מהסכום שהוא עבר או בלי? לא, פוף ועד. ואז הכמות הסופית הכוללת גדלה ב-0.125. עכשיו, קצב הגידול הוא ידוע מראש. כמה יקבלו הקוראים לביטקוינים חדשים שפוף מהאוויר? ידוע מראש. אבל זה גם ידוע בכמות העברות שמתרחשות. ככל שיהיו יותר אנשים שמשתמשים בביטקוין ויעבירו יותר, זה ידע. לא, לא. לא? הכמות היא ידועה מראש, כל איקס דקות זה מזוכה באקראי לאחד מהקוראים. בלי שום קשר לכמה העברות מתרחשות בזה? לא, בלי שום קשר. בלי שום קשר. יכול להיות עם קשר קטן, אבל הכמות היא יותר מיניסטית. זאת אומרת, אנחנו התחלנו ב-0 ביטקוינים, ואנחנו נגדל 21 מיליון, וזה ידוע מראש. Okay? הקצב הזה הוא יותר מיניסטי, ובערך בשנת 2100 אנחנו נגיע כאן ל-21 מיליון, וזה... ואי אפשר לשנות את זה. ואז זה אומר שפשוט הערך שזה יעלה? אם יהיה לזה ביקוש, אנשים ירצו להחליף את השקלים שלהם, לביטקוינים הקיימים. זה כבר למה ואיך והאם. אני לא בטוח שזה יקרה. אבל עכשיו אני רוצה להראות לכם את הגרף הזה, בשביל שתאמינו שכן הדבר אמיתי, מכיוון שיש מספיק אנשים בעולם שכבר מאמצים את זה כאמצעי של חליפין. זוכרים? זה היה זהב, זה היה כסף, זה היה צדפות. אתם לא עכשיו תתחיל בספור את זה. אבל אי אפשר לקנות עם זה כמו שלנו, לא? כן ולא, אנחנו לא נגנס את זה, אפשר לקנות בזה, אפשר לקנות בזה דולרים. אביאן, תעזור בשלום על התוגדנות. כמו בחיר. זה מה שהוא. מצד אחד מדברים על ביטקוין, מצד שני הבילונות פה צריך לגלול אותם ביד. מה אתה למד מהגרף הזה? מה אתם צריכים להביא מהגרף הזה? למה להציג דברים שבאמת יעזרו לחברה? אביחי, מה המשמעות של הגרף הזה? זה גרף של מספר העסקאות ליום על הבלוקצ'יין עצמו. אוקיי, תכף אנחנו נגיע לדיון של מה טוב ומה רע, אבל שוב, זה יהיה הדעה שלי לגבי מה טוב ומה רע. כשאני מעביר ביטקוין אחד מהוולט שלי לוולט שלך, אז זה אחד, לא משנה מה הכמות, המספר הזה נמדד בגרף הזה. כן? אז כרגע זה עומד בערך על 250 אלף עסקאות ליום. וואו, זה גדל הרבה. כן, אז אנשים מאמצים את זה, גם אם הם לא ממש יכולים ללכת למכולת ולקנות איזשהו דבר. הירידות זה שבת, נכון? יש בזה עונתיות, זה 7-day average, זה ממוצע של 7 ימים. יש בזה עונתיות, ובסנדיי זה יורד מספר הזה. כן? יש עונתיות. זה מחיר השוק, אוקיי? והתחלתי לקנות כאן. כיף לי. אתם רואים למה כדאי לעשות דוקטורט במימון? אחיינית שלי אמרתי לה, איפה ביטקוין וזה, ואתה רוצה מדבקה? אחיינית שלי אמרתי לה. ביטקוין זה נשמע כמו כסף של מונופול. קודם שתלמד ללכת, אחרי זה.
כן. בורסת לביטקוין. קצת חושך פה. אתה מבין כזה חושך? לא. תנסה, אין לי מושג מה זה נסה. זה לא עושה. לא, אני יכולה גם לעשות ככה. לכו תדעו מה זה עושה. הוא עושה לביטקוין, שאלת איך אני הולך לקרוא. אז זה אומר שאני צריך להתקשר בדרך כזו או אחרת עם בן אדם שיש לו את זה. אם זה בן אדם שקנה את זה ממיינר או זה המיינר עצמו. כל הביטקוינים לראשונה זוכו לחשבונות של מיינרים. ואז המיינרים התחילו למכור את זה בשביל העברה של נגיד דולרים מחשבון של מי שקנה את זה לחשבון שלהם. כמות הביטקוינים נשארה אותו דבר, כמות הדולרים נשארה אותו דבר, רק השמות נשתנו. אני אומר לכל מי שקשה מוכר ביטקוין, בבורסה לביטקוין או בשוק ידני כמו לוקל ביטקוין. לוקל ביטקוין זה שוק יותר גמיש וידני שמאפשר לבן אדם, אם יש לו נגיד 5 ביטקוינים בוולט שלו, אז אנחנו מסכימים שאנחנו נעביר, שהוא יעביר את הביטקוינים לחשבון של לוקל ביטקוינס, ואני אעביר דולרים לחשבון של לוקל ביטקוינס, שלוקל ביטקוינס יוודאו שאני העברתי והוא העביר, הם יעבירו את זה בחזרה, לא בחזרה, יעבירו את זה הלאה, את הביטקוינים שלו אליי ואת השקלים שלי אליו. הם בעצם עשו את הסליקה, זה נקרא סליקה. אבל עם הביטקוין אתה לא יכול לעשות כלום, ועם הדולרים אוקיי יכול. אמרתי את זה כבר 3 פעמים. לא, אז אני שואלת, אז מה האינטרס פה? לא, זה בלמה. טוב, אבל זה... אנחנו לא עפים על זה שם. אבל זה דרוש, אתה מבין. תצטרכי לחשוב על זה. אני לא יכול להגיד שזו תיאוריה, והתיאוריה היא לא נכונה או לא נכונה. לכן אין טעם שאני אתחיל לדבר על זה. אני רק אציג את העובדות של המכניקה הבסיסית, ואת העובדות של הסטטיסטיקה של אנשים שהם כן סוחרים בזה. הראיתי לך כמה אנשים כן סוחרים בזה, ואני מסביר לך את המחקר הבסיסית של מי שסוחר בזה, מה זה אומר מבחינה חשבונאית. ולמה ואיך, והאם זה יימשך או מה יהיה, אין לי פתרונות. אבל נוכל להתייחס לזה ביום ראשון הבא בשיעור שלנו, תרשמו שאלות. וכל מה שלא נספיק היום, כי אנחנו מוגבלים בזמן, יש לנו ביום ראשון הבא 4 שעות, נתחיל את השיעור בהתייחסות לכל השאלות שתרצו. אוקיי, עכשיו בוא נראה לכם את הכמויות של הדברים בפועל. מישהו שאל את עצמו מה שווי כל הזהב שנקרא אי פעם, יומדן? 20 אתם פונים אבל שרשרת של חי כזה. אוי, כאן. כמה עלה? 70. 60. ביטקוין. אז אתם לוקחים במובן מאליו שזה עולה כסף. אבל לא שאלתם את עצמכם אף פעם כמה זהב יש ומה שם כל זה. מעריכים שזה בערך 7 טריליון דולר שוב במחיר של היום. בדולרים, אתם הולכים בניו יורק, קונים בפיפת אביניו נהריים או מה שאתם לא קונים. כן, 10 דולר מנה פלאפל, לא יודע כמה זה לא שאלתם את עצמכם אף פעם כמה דולרים יש. עכשיו זו שאלה מכשילה, כי נטו יש 0, אבל במאזן של הבנק המרכזי, מה שנקרא בייס מאני, זה היה 3.7, עכשיו מעודכן זה בערך 4 טריליון. 4 טריליון דולר. מה זה הבייס? זה רזרבה? זה הרזרבה, סך כל הרזרבה. כולל השטרות. בפדרל ריזרב, השטרות זה חלק קטן, בעיקר זה הרבה. שטרות ב... שטרות ב... מבס. לא, אז זה בסיס הכסף. בסיס הכסף. זה בסיס הכסף. סבבה. בסיס הכסף בדולר, זה בערך 4 טריליון. מה זה שימה? זה שווי כל הזהב. שטרות. זה עומדן, הרי אף אחד לא יודע בדיוק כמה כל הזהב שלו. יש גם כאילו... ויש עוד בעד אמה. זה מה שקמת. M0 ביורו זה בערך 2.5 טריליון דולר. שווי כל ה-Chinese Yuan במאזן של הבנק המרכזי הסיני זה בערך טריליון. Japanese Yen גם טריליון. כאן זה 650 מיליארד, נכון לעכשיו, בפרנקים. וכולי וכולי וכולי. שימו לב שיש כאן איזה סוג של מונופול טבעי. כי אם כולם סוחרים בדולרים, אז גם אני רוצה לסחור בדולרים. למה שאני אחזיק ביטקוינים או דולרים, מה צריך לחבר לסוחר איתי, למה שאני אחזיק את זה? זה מונופול טבעי, אוקיי?
תכף נגיע לזה בעמוד הבא שנגיע לדיון. ואז אנחנו כן מגיעים קצת לנקודה. רגע, אבל מה מונופול על הדולרים? לא, תני לי עוד כמה דקות על המכניקה והכמויות, ואז אני מגיע לדעה שלי, זה תיאוריה, זה דעה, לגבי מה זה מונופול, מה אני קורא לזה מונופול טבעי, מה אני קורא לו מונופול לא טבעי. מושגים שאני ככה המצאתי, אני הבאתי אותם לקונטקסט הזה. ותסתכלו, אני רוצה להגיד לכם שיש כרגע לא רק ביטקוין, יש בערך 800 מטבעות אלטרנטיביים שכולם מסחרים באותה מכניקה של הבלוקצ'יין, שזה הדאטאבייס נמצא מפוזר בהרבה מחשבים בעולם, והקרדיט ודביט נעשה על ידי קריאה של צורך על כוח מחשוב. יש מלא מלא, אתריום וריפל ולייטקוין זה כמו הביטקוין, אבל זה מטבעות אחרים. אבל הביטקוין יש לו שווי שוק הכי גדול, כרגע 43.5 מיליארד דולר, וכל השאר שווי יותר נמוך. סך הכל שווי כל המטבעות זה בערך 110 מיליארד דולר, שזה עדיין כמות מאוד קטנה יחסית לדולר שיש 4 טריליון. כל המטבעות החליפים. כן, כל המטבעות האלטרנטיביים. הקריפטו קרנסי. שמבוססים על טכנולוגיית ההצפנה של הבלוקצ'יין, שווי שלהם במחירי השוק זה בערך 110 מיליארד דולר. שווי כל הדולרים לשם השוואה זה 4 טריליון דולר. זו שאלה מכשילה, כי נטו זה בעצם 0. שווי כל הזהב זה 7 טריליון דולר. אז כאן אני מכניס דעה בספקולציה שלי, זה שאם, ואני חושב שזה יקרה כי יש לזה צורך, המטבעות האלה ימשיכו להיות מאומצים, זאת אומרת, אנשים ימשיכו לסחור ביניהם בקצב גדל, יותר ויותר אנשים ייכנסו למעגל הזה, אז שווי של כל המטבעות האלה צריך להיות לפחות טריליון שזה ייכנס פה. זה ספקולציה ודעה שלי, אוקיי? אתם יכולים לא להזכיר? זה חרקתי ועפתי על עצמי. אוקיי, אבל שימו לב ש... זה יורד בקצב אקספוננציאלי, וגם כאן, אוקיי? בגלל זה אני אומר שכסף זה מונופול טבעי, זה עדות לכך שכסף זה מונופול טבעי. יש הרבה יותר דולרים מיורו, יש הרבה יותר יורו מצ'ייניז יואן, ויש הרבה יותר, אוקיי? וזה הולך בטור כזה... מה ההגדרה של מונופול טבעי? אני קורא לזה מונופול טבעי בגלל ש... אם כבר כולם סוחרים בדולר, אז אני לא הולך לקנה מטבע סין. אני אשים את ההון שלי בדולר. וזה נטוורק אפקט, יותר בכלכלה, נטוורק אפקט. אם כולם משתמשים בפייסבוק, אני לא אפתח חשבון במשהו שכבר מזמן נכחת. כולם בפייסבוק. אבל בכסף אין מניחה משהו שכאילו יותר ממנו זה מוריד הערך שלו. גם נכון. זה מה שאמרת על האינפלציה. לא, אבל אם הכמות היא... זה לא בכך סותר, יש לך היצע ויש לך ביקוש. אוקיי, אני מדבר על הקטע של הביקוש, וכמובן, ביקוש שווה היצע, זאת אומרת, זה הכמות. נטו הכמות היא אפס, זה קצת טריקי. אבל אני כן רוצה, כי אנחנו עכשיו מגיעים לדיון, אני רוצה שתחשבו על זה, שזה טור הנדסי כזה. למה לא כולם רוצים שיהיה להם את המטבע הזה או הזה? כי ביטקוין היה קודם, כבר כולם משתמשים בביטקוין, מי שמשתמש, אז הוא די שומר על הערך שלו. איך גם הדולר? הדולר כאילו סתם שאלה אולי יותר, אבל מה המטבע הראשון שהוא יוצא? היה כבר הרבה, היה שקל תנכי הרי, היה הרבה לפני, לא, כי אם ביטקוין הוא בטכנולוגיה הזו, כן. ביטקוין זה המטבע הראשון בטכנולוגיה הזו. עכשיו אני רוצה כן לדבר על... אני רוצה כן לעוף, וכן עכשיו כבר משתחרר ולהביע את דעתכם ולהגיד שזה לא, זה כן, או מה יהיה טוב לעולם ומה יהיה רע לעולם.